It's okay, I'll just ask one question in English, and then we'll go to Hebrew. If anybody else has an English question, of course, stop me, and maybe we'll keep it to two or three at the most, okay? Okay, sounds good. You want to go ahead and start? Why don't you go ahead and start? Yes. So, Jonathan, you spoke at length on court in Hebrew. Sorry, we don't speak it. So, if you could just summarize what you said. In general, first of all, I'm sorry for the crowd. I apologize on behalf of Noli and me, more on me, because I was the reason we cannot go there. I told them that even if I felt that I'm 50% available to go on court, I would do it for myself, for the crowd that came today. I know they all came for this match. Obviously, after Cilic and team playing, it was an amazing match, but I know a lot of them came to see Noli and me playing. And I just apologized and told them how much I love them. And I mean, it was everything to me to play in Israel against in front of my crowd is everything for me during Davis Cup and definitely this tournament. And I told them how much it was important to me to try the best and play there. And I'm really sorry that I could not do that. What is the exact reason? What's the exact problem which prevented you from playing today? I got a strong spasm in my low back. I have some disc issues, and every few months it just get some. I get an attack and barely walk. And unfortunately, it happened now. It happened to me a few months ago again that I was like five days out of walking, and unfortunately, got in the worst timing. Final question in English, okay? Yeah. Go. If you could reminisce a bit about this win you scored with Novak. About? The win you scored with in Novak. In Queens? In Queens, yeah. How was it? Listen, it was amazing. Novak Djokovic of 2010 is not the same Novak Djokovic that is 2022. Where are we? Then he was a young guy. Everybody knew the talent he is. He was only number three in the world. Still didn't break through the number two and number one when Federer and Nadal were in the peak. But everybody saw how amazing the player is. We start playing. We asked him, I know, at the locker room of Roland Garros, we were talking and we say, what's your plan and what's my plan? And I told him, let's play doubles in Queens. I say, yeah, let's do it. And that's the way we joined. And we had a click from the first match. I think we had amazing matches. We had amazing bonding. We were going dinner almost every day. We had a great time. And managed winning the title was unbelievable for me. And afterwards, always, as you said, the record of winning with Djokovic, for me, I will have it cherished for my life, you know, that I have a chance to play with one of the greatest, if not the greatest player of all time. Thank you so much for answering. Thank you. Thank you, everybody. Yeah, if you could raise your hand and wait for the microphone as well, so we can get the audio of the question on the recording. So we'll go ahead and start closest to me, and we'll work our way. Hi, Yoni. Dan Wan. Alan, my name. I said, אנדי אמר לך שסוד הקסם זה היה אמונה עצמית. מה אתה חושב שהביא אותך לקריירה כזאת מפוארת ואדירה? אם יש משהו אחד שאתה יכול לשים עליו את האצבע. אני לא מאמין שאני אסכים עם אנדי. אני חושב ב-30 שנה לא הסכמנו בכלום. אני יודע פעם ראשונה שנסכים במשהו. א', זה מתחלק לכמה דברים מן הסתם. קודם כל, אני חושב שלשתינו היו יכולות לשחק זוגות מצוינות. גם לאנדי היה יכולות מדהימות, והוא היה ווינר אמיתי. גם אני חושב שהיה לי יכולות טובות לשחק זוגות, גם סרווינג, גם וולי מהטובים בעולם, וביחד הכימיה המדהימה שלנו באמת עבדה. וכמו שאנדי אמר, אני זוכר, האמונה שהיה לנו שאנחנו עולים לשחק, ומהרגע הראשון שהיה לנו הכימיה והקליק הראשון בווימדלון, האמנו שאנחנו נהיה הזוג הכי טוב בעולם. והאמנו שאנחנו שווים בשווים מול השחקנים הכי טובים בעולם. ושחקנו נגד ג'וקוביץ' מלא פעמים, ושחקנו נגד פדר, ושחקנו נגד רפה נדל, ושחקנו נגד בריינים, וכל הגדולי השחקני הזוגות בעולם שכבר היו שם כמה שנים לפנינו. וכל פעם שאפילו שהפסדנו, אפילו היינו מאוכזבים מעצבנו שלא ניצחנו. ואני חושב שפתחתי לאנדי ברמה הזאת, אני אקח קצת את הקרדיט ש... אני חושב שאני ממש החדרתי לו את הקטע הזה שאמרתי לו, אנדי, אנחנו שווים לפחות גרנד סלאם אחד ואנחנו ניקח גרנד סלאם אחד. אם יש משהו שאני יכול להגיד לך לקריירת היחידים שלי, שלא הרגשתי ככה. אבל בזוגות הרגשתי את זה מהרגע הראשון. וכשיש לך אמונה, נכון שזה קלישאה,
אבל כשכל מי שיצליח יגיד לך שהאמונה הזאת היא שבתוך הבטן אתה באמת באמת מאמין, אין לך שום גבול ושום תקרת זכוכית, ושברנו את התקרת הזכוכית הזאת, ויחד היה איתנו דור מדהים אחר שעשה את זה, ואולי לא לקח גרנד סלאם, אבל שחר פאר הייתה מדהימה באותו זמן, ודודי פרץ והיה מדהים, והאמונה הזאת שאנחנו שייכים לשם, בהחלט נתן לנו יותר מקפיצת מדרגה, כנראה 10 קפיצות מדרגה, וזה הביא אותנו לטופ שבטופ. In the back, Ido. עידו הארץ, אהלן, מה קורה? קודם כל אני חייב להגיד שאני לא יכול לדמיין איך זה לשתף כל כך הרבה אנשים מול כל הטלוויזיות, את הרגע הכי אמוציונלי הזה, אז... Do you want me to ask in English or Hebrew? No, no, Hebrew. אז קודם כל מעריכים ורואים את זה. אני חושב שגם אמרת על אנדי ועליך, אז אנדי תמיד היה יותר רגיש, יותר... כן, ברמה מסוימת היה לי כיף להתחבא מאחורי אנדי לאיזה 20 שנה. ככה, שנינו מאוד רגשנים, אנדי עושה את זה ברמה חבל, כמו שאתם יודעים, אנדי זה אנדי, ועם הקריזמה שלו אי אפשר לנצח אותה. זה באמת, זה... לא שאלת אפילו, אבל אני עונה לך בכל מקרה על מה שאני מרגיש. החודש האחרון בשבילי להיות בספוטלייט, כאילו ממש ב... זה היה קטע קצת מוזר, אני אגיד לך את האמת, היה לי טוב תמיד להיות קצת מאחורה ולהיות בשקט. תמיד אפילו, אתה רואה צוות שהולך... לא רגיל לזה, וגם רצים להיכנס אליי הביתה, ב-20 שנה האחרונות לא הסכמתי בשום פנים ואופן שייכנס אליי צוות שידור הביתה, כי אני בן אדם פרטי ואני שומר על הפרטיות שלי בקנאות, לא בגלל שיש לי משהו להסתיר, כי זה האופי. ונהניתי מכל ה... שאני לא אגיד לכם סתם, האגו שלי מנופח עכשיו, ברגע זה לא, אבל האגו שלי היה מעל ומעבר בחודש הזה, וזה היה כיף, ואני באמת מודה לכולכם ולכל אלפי אנשים ש... קיבלתי אהדה ובאמת תמיכה שאפילו קצת הביך אותי, אני חייב להגיד, אבל באמת יצא לי הלב לכולם, וזו ההחזבה הכי גדולה שלי היום, באמת שלא אוכלתי להחזיר אפילו קצת המשחק האחרון ולתת להם את זה, שאני, כמו שאני חיכיתי לזה, אני בטוח שהם חיכו לזה, בטר ובטר שאני משחק עם האגדה שהיה לידי. אני רוצה לשאול בכל זאת. כן, סליחה, לא, לא, לא. איך לשאול? זה מסיבה שלך. למדתי מאנדי, לא לשאול, תענה מה שאתה רוצה בלי... אני רוצה לשאול, כי אתה יודע, אומרים ביידיש שהאדם מתכנן ואלוהים צוחק, אני לא יודע מה תכננת ומה דמיינת שזה יהיה, אבל מה בכל זאת תרצה שיזכרו לך, כי הולך כל כך הרבה רגעים, כל כך הרבה... מה תרצה שיגידו, יוני ארליך, תניסי העבר? שאלה טוב, בא לי לבכות, אני לא יודע מה להגיד, אבל... רוצה להאמין, ואני מקווה שהשארתי חותם בספורט הישראלי, בטח ובטח בטניס. אני יודע שהשארתי עם כל הצניעות, אני יודע שהשארנו, זה לא רק יוני, זה אנדי ויוני. השארנו חותם גדול מאוד, ואני מקווה שאנחנו נצליח ואין לנו את הכוח גם להעביר את זה לדור הבא. מקווה שהחוכמה זה לא לחיות בעבר שלנו ולהסתכל על העתיד. אני מקווה שאין לנו את הכוח. ו... מקווה שאני, שיזכרו את יוני קודם כל בתור בן אדם טוב שעשה, הלך עם היושרה שלו ובענווה מסוימת, כאילו נתן את כל כולו, ואולי הוא לא היה גדול הכישרונים, אבל באמת נתן את הלב ואת הנשמה, ואולי היה הכי עקבי מכל הדור שלי, והשארתי הכל שם, כמו שאמרתי, עד שהוציאו אותי מהאלונקה, תרתי משמע, ואני מקווה שזה מה שיזכרו. אורי, ג'רוסלם פוסט. יוני, אני התמזל מזלי להיות איתכם בהתחלה בווימבלדון 2003, גם לראות את המשחק האחרון שלך עם אנדי ביחד, ועכשיו גם היום, שזה בעצם סוף תקופה. אם היית צריך להתמקד בנקודה אחת, במשך כל התקופה הזאת, 19 שנים, איפה היית שם את הנקודה של השיא? וואו. זה מאוד מאוד קשה, אני לא יודע מה להגיד לך, היה לנו כל כך הרבה שיאים, אם זה לקחת גרנד סלאם, ואם זה לקחת את המאסטר הראשון בסינסינטי, וכל החוויות והמשחקים האפיקים שהיה לנו פה בגביע דייוויס. אנחנו תמיד אומרים, המשחק הגביע דייוויס נגד רוסיה בנוקיה, זה חוויה שתיזכר לנצח בתוך הנשמה שלנו. גם בגלל הניצחון, גם להגיע לחצי גמר, גם לשחק בנוקיה, שזה היה פעם ראשונה מול 11,000 איש. אני, יש לי איזשהו רגע דווקא נגד צ'ילה ששחקנו, לרגע לפני שנכנס ליום כיפור,
כל משחק, כל הטאי הזה, כל המשחק, כל המשחקים, גם עם דודי, הלכו לחמישה סטים, אבל בהחלט, כאילו, כל המשחקי גביע דייביס האלה ששחקנו בארץ, אני לא יכול לתאר את הרגשות שהיו לנו, את הרעידות, את האמוציות, את הטירוף שלנו, אמנם אולי לא ראו כל כך את הטירוף שלי, אבל בפנים אני הייתי יש, את הטירוף של אנדי שישב לידי ותמיד הרים אותנו לפסגות אמיתיים. וכמו שאמרתי מקודם גם להעמיד, הרגע עשי זה היום, כאילו היום, השבוע, לסיים את העידן הזה, זה קשה. Come up here to Jonathan, and then we'll go over there. Thank you. יונתן, גלי צהל, אני מניח יוני שמאוד מאוד רצית לפרוש עם ה... כשאתה קורא לעצמך יונתן, הלוואי ועליי. גם אני יונתן. מה לעשות, זה בחייב. אז אני מניח שרצית לפרוש עם המחבט ביד ולסיים ככה, בנקודת המשחק, לסיים את הקריירה. מה הצעד הבא? איפה אתה רואה אותך מחר, בעוד שנה? מחר אני פה, השבוע אני עדיין פה, אני איתכם. אני פה, אני אצפה במשחקים, אני חושב שזו חוויה מדהימה. לא הודעתי מקודם, אבל שווטר ג'ן ומיכאל מחשבילי מביא טורניר כזה לארץ, זה חוויה מדהימה לטניסאים, גם לשחקנים הצעירים שחווים, שחלק מהם משחקים באיזה הרגע, זוגות שם, ואני לא יודע אם הם ניצחו או לא. הפסידו. 11-9. מבאס מאוד, אבל עדיין חווים חוויה... מדהימה, אני חושב שאף אחד מהם עוד חווה, אולי ישי אוליאל שחק שנה שעבר בסן פטרסבורג משחק, אבל שיש לך פה בארץ, אני חוויתי את זה כשהייתי ילד מגיל 16, 17, 18, חקתי את הריקליס, עברתי מוקדמות אפילו פעם, חוויתי את זה, אני מקווה שזה באמת הטורניר הזה יהפוך פה למסורת והם יחוו את זה עוד הרבה הרבה שנים. מה הייתה השאלה? שכחתי כבר. ככה, אבל ככה דמיינת את הפרישה שלך? לא ככה, בהחלט לא ככה, אבל התברכתי באמת קודם כל בקריירה נפלאה ומופלאה וארוכה. אם היית שואל אותי לפני 15 שנה, אתה תשחק בגיל 40, הייתי חושב שאתה משוגע. אמרתי, אם אני אגיע ל-35 זה יהיה נס, זה עשור יותר. לשחק בבית מול הקהל שלי, להביא את הטורניר כזה לישראל, זה היה חלום. באמת, כי השבועיים בקושי ישן מהתרגשויות, ואני כבר חושב על הסצנריו, ואני חושב איך זה ייראה, וכשנולה פתאום סיכמנו לשחק, והוא בא, ועם הווידאו שהוא כתב לי, ככה חלמתי, כאילו, לא יודע אם חלמתי, אני לא יודע אם אני מרשה לעצמי להגיד חלום כזה, כי אפילו בדמיונות לא, אתה לא חושב לסיים כזה ככה. אבל זה, באמת התברכתי, קודם כל במשפחה מדהימה, ושתמכה בי, באישה, אמנם אני יורד עליה רוב הזמן, אבל תמכה בי לאורך כל הדרך, והיה מדהים. ולסיים פה בארץ מול הקהל שלי, מול אשתי, מול המשפחה שלי, מול ההורים שלי, מול הילדים שלי, מול הקהל המדהים שאני הוא קהל שלי, כאילו אני מרגיש אותו כי החום והישראלי הזה, אני לא חושב שאין הרבה מקומות כאלה, אפילו ג'וקוביץ', אני זוכר שהוא אמר את זה לפני כמה ימים, אין את זה כמעט בשום מקום בעולם. ואין לי מה להגיד חוץ מלהגיד תודה, ובאמת זה חלום שהתגשם. You can hand over to him. Thank you. את מי? בריידי. הוא ממשיך, אה? אולי גם אני אמשיך, לך תדעו. זה אותו גיל, כן. תגיד, אולי דווקא הפציעה היום, אתה אמרת שזה משחק שני בלבד בקריירה שלך שלא עלית בגלל פציעה. גורמת לך להעריך יותר את הקריירה הארוכה שעשית, כאילו אתה אומר, אתה כל פעם היית כשיר, ודווקא עכשיו, בהנחה שזה לא משהו מנטלי, דווקא עכשיו אתה מסתכל על הכל, בוא נע, 15 שנה הייתי פשוט כשיר כל הזמן. זה בהחלט לא דבר מנטלי, אני יודע, כמו שאמרתי, זה לא פעם ראשונה שחוויתי את זה, אבל זה בהחלט מעריך את הקריירה המדהימה והארוכה שלי, אני יודע שכמו שאמרתי, התברכתי גם ב... אמנם היה לי כמה פציעות קשות, דווקא בשנים הכי טובות שלי עם אנדי, וכשעברתי ניתוח ושנה הייתי מחוץ לטניס, דווקא בשנה שכבר היינו בין המדורגים, בין השלישייה הראשונה בעולם, ואני יכול להגיד לך, בדיעבד, חוכמה, ואני יכול להגיד לך שאנחנו היינו ממשיכים עוד המון שנים להיות עד הזוג, אולי אם לא הראשון או השני הכי טובים בעולם, לפחות לכמה שנים. אבל בהחלט אני, בכל השנים האחרונות, אמרתי תודה לאלוהים שאני ממשיך, בלי פציעות וממשיך לשחק טניס, ואומנם אני לא טופ-10 כבר, אבל
הפרפרים, כמו שאמרתי, כל עוד יש לי את המוטיבציה לשחק, והפרפרים שיש לי בבטן כל פעם שאני נכנס לגרנד סלאם, זה שווה הכל. זה גם, כל הזמן היה לי כאבים, שלא תבין. הכאבי גב הולכים איתי, וכאבי תאומים, והאכילס, תמיר היה פה, יספר לך, עבדנו יומם וליל, 5 שנים אנחנו בשביל לתחזק את עצמי, ועם המאמני כושר, להיות בכושר, ולעשות כושר, אבל לעשות מעט, לעשות קצת יותר, אבל באמת כל יום אמרתי תודה לאלוהים על הקריירה הארוכה שהייתה לי. אני מודע לזה, אני יודע הרבה אנשים אולי לא מודיעים לעצמם, אבל אני הייתי מודע, במיוחד בשנתיים האחרונות, למצב שלי. אני רואה את השחקנים כל הזמן, מה עוד לא פרשת, אתה עדיין פה, וצוחקים עליי, ואני יודע שזה לא מובן מאליו, ובהחלט אמרתי תודה על כל יום שאני אדם משחק. Take one more, if there's one last question. Come back to Jonathan. אפשר לומר, יוני, שזה סוג של סיום של עידן, גם אתה, גם אנדי, גם דודי. מה אתה חושב שצריך כדי לייצר פה אלופים? כמו שאמרת, יש את האמונה הזאת, אבל כדי לייצר שחקנים שיגיעו לגרנד סלאמים, אולי יזכו אפילו בגרנד סלאם, יגיעו לטופ של הטופ. וואו, זה פילוסופיה בפני עצמה, מה צריך על רגל אחת בטח שלא. קודם כל, אני חושב, אני אגיד לך את הדברים הבסיסיים ואת הקלישאות שכל אחד יגיד, מן הסתם, אבל זה להיות בסיס רחב של הרבה שחקנים שמשחקים טניס, הרבה ילדים שמשחקים טניס, זה יש לנו בישראל, הרבה מאוד משחקים טניס, ואני חושב שלהמשיך ולפתח דווקא את הצוות המאמנים שיש לנו בארץ, ולמצוא את הכישרונות, כן את הכישרונות שיש, כי אני לא מאמין שאם יש 10,000 ילדים שמשחקים, אין 150 ילדים כישרונים, אני פשוט לא מאמין בזה, אני מאמין שיש אותם. ואנחנו צריכים להיות, אם זה האיגוד הטניס, ואם זה מרכז הטניס, ואם זה איגוד ומרכז ביחד, ואם זה התפקיד שלי בתור קפטן, או גם אחרי זה מה שאני אהיה, ואנדי, והרי לוי, ואמיר חדד, ונועם קון, כל מי שפרש וכבר יש לו עין, ועוד הרבה אחרים שאולי לא הצליחו, ויש הרבה תומר דנק, מנהל המקצועי, יש לו עין מדהימה שהוא עובד עם האיגוד הטניס והמנהל המקצועי. כן למשוך את הילדים האלה עם הפוטנציאל, ולהרים אותם ולעשות כל מיני קבוצות איכות ואי פרפורמנס ולשים גם עם המרכז הטניס, גם עם איגוד הטניס. אני חושב שעד שלא ישכילו לעבוד ביחד ואת המשאבים הדלים שיש לנו בארץ ואיכשהו לחבר ולשים את האגו בצד ושיהיה באמת מטרה אחת, כי כולנו רוצים להצליח וכל אחד אומר את המטרה וכל אחד הולך עם המטרה שלו, עם האמת שלו, שזה גם בסדר. אבל אנחנו צריכים למצוא את העמק השווה של האמת שכולנו ולאחד כוחות כולנו ביחד ולעשות סיור מוחות ולהמשיך לטפח את הילדים האלה עם הרבה אמונה. יש הרבה, 10 שנים האחרונות יש הרבה, אני אקרא לזה רעל, סליחה למילה הזאת, הרבה דיבורים לא טובים, הרבה רעל על הדור, על הדור שיש והרבה, וזה לא עוזר וכולם נגררים לזה, והתפקיד שלנו זה לנקות אותם מכל הרעש הזה ולתת להם את האמונה ולתת להם כמו שאנחנו עלינו. אני חושב שהגדולה שלנו זה לא בגלל שהיינו הרבה יותר טובים מהם, אני חושב שברמה מסוימת עידן לשם ואישה וצוקי, לדעתי הם כישרונות לא פחות טובים ממני ואולי אפילו יותר טובים, אבל הם גודלים במקום כמו מביצה של הרבה רעש והם אכלו את זה, והגדולה שלנו זה שרונן מורלי פשוט ניתק אותנו מכל זה ולא ידענו מה קורה. גדלנו להיות הכי מקצוענים בשקט שלנו, ואני חושב שאני מאמין בזה, יש כאלה, אולי אנדי יישב פה ויגיד לך משהו אחר, אבל זו האמונה שלי, לתת את השקט המקצועי מאלף עטף, ואתה לא יודע מה יקרה, השמיים הגבול. אם אני הצנחתי, ואנדי רם הצליח, ואנחנו לא המולטי, אנחנו לא דודי סלע, ואנחנו בטח לא רוג'ר פדר, אני חושב שכל אחד יכול להצליח. אם יש לו את האמונה, ואם יש לו את הגיבוי, ואם יש לו את השקט הנפשי, כל אחד יכול להצליח. Thank you, everybody. I just want to say that Jonathan is one of the greatest guys on tour, and he will be greatly missed. I've been around him in Newport, Los Cabos. Those are the ones that come to mind. Bringing his family, you know, making it work, and it's very admirable. And winning titles at the age of 45 last year, even. So thank you very much for everything. Appreciate you will be missed, I promise. Thank you. Thank you.